את המלך הגובליני. ועכשיו ממשיכים הלאה. רגע, Q, W, A. לא עשיתי טוב. רגע, אל תעביר את זה, אני מת. איפה אני? פאק, נראה לי גם אני מת. הנה. תהרוג אותו, אני מרפא אותך. אוקיי, הוא מת. צריך להוריד את הקשתים. אני מחיה אותך. רגע, בוא נחקור כאן את האזור. יאללה. קם. הנה מוס. פרה. זה מוס. זה פרה. That's one dead moose. אתה רואה מוס? That's one dead cow. אוי, מלא. וואו. חשבתי, השד בא לקחת אותי, זהו. טוב, אתה מדבר כמו איזה זקנה. מה זה השד בא לקחת אותי? מה אתה... אני אמור להגיד תודה או משהו? בא לך. יאללה, עוד אחד. רגע, תן לי להרוג אותו בדרך היפה. טוב, אני יודע שאני משתמש כל הזמן רק בקרניים, אבל זה הדבר הכי זמין שיש. אז אם מזמן לחשוב, עושים משהו אחר, אבל ככה סתם. למה לחשוב? רגע, תכין את המלכודת. יש שם דוב או משהו, גריזלי. מלא! ברח. ולאד! מה אתה עושה? הורג אותך. לא, אל תצא. אל תצא. תחבא את זה שם בלי להרוג אותי, בבקשה. למה אתה יוצא? אבל יש שם ספר. איפה? בפנים? כן. נו, מה אתה לא מודיע? עכשיו נראה לי הוא יהיה פה עוד פעם. במשחק הזה יש מלא באגים. יופי, הוא לא כאן. נו. פתח את המקרר. וואי, יש לו גם קרר, ראית? קח. יאללה, סוף סוף קיבלתי משהו. רגע, חכה. מה יש לך? תהיה החלטי. בוא. לקחתי את המטה שלי, הוא נפל לי. אז אל תפיל אותו, תחזיק אותו חזק. אשתדל. תעשה רגע ללחוץ גלגלת? בלי כלום? כלום? כלום. טוב. אבל תראה. יאללה, בוא נמשיך, הווה, קונטיניו. חכה, לפני שאתה... זה פרק ארוך מדי. ארוך? Yes. אז בוא נסיים אותו. ולאד! But now it seems... שמע, אסור לי ללכת עם זרים, לאן הוא לוקח אותי? אוי, אני שונא את הנחש הזה. Yes, I was wrong. They had his weak spot. Good luck. ולאד, אני שונא אותך. מאוד. חכה שהוא יתקוף. תודה רבה באמת. לא, ראיתי אותך.
תתקוף אותו. נו! די להרוג אותי. עכשיו תתקוף אותו כשהוא ככה. שיט, אני בכלל להרוג אותו. כשהוא כאילו מתכופף עם הראש כזה, אתה רק ככה. איך עוברים את הזבל הזה? שמע, פשוט כשהוא כאילו מקרב את הראש כזה, אוקיי, אני אפתה אותו. כשהוא מקרב את הראש, פשוט תירה עליו. תרפא את עצמך, הוא הורג אותך עכשיו. זה משם. הנה, עכשיו. טוב, יאללה, אני רק מרפא את עצמי, אז אתה תהרוג אותו. תראה, הוא נראה... זה שלי נראה כמו סבתא סקנר. פו. אוקיי, אני עושה. הייתה לי תוכנית. You had a program. מה זה? מאיפה הוא בא איזה גל הזה? לא... זה לא הלך טוב, תחי אותי מהר. קוויק. תברח מזה. אני גרוע מבוסים. אתה גרוע בכלל, חבריקו. תודה לך, חוק. בשנייה האחרונה הוא זז לי. נו באמת. תרפא את עצמך. נו, למה הוא בא תמיד אליי? תחי אותי, תחי. אוהב אותך. נו! סוף סוף את הזבל. נראה לי שנגמר הפרק, לא? נראה לי שאתה צריך להחיות אותי. לבל קומפלט. טוב, סיימת את הלבל בלעדיי, אבל אני הרגתי אותו. מה אתה רוצה? אסור ללכת עם זרים. אהבתי. יאללה. יאללה, להתראות לכולם. בפרק הבא נעשה את צ'פטר 3. תמשיכו להתעדכן. מחר כנראה יעלה סרטון של... מחר, אני אומר את זה עכשיו, אבל כשאתם תראו את זה, אז לא בטוח שזה יהיה מחר. בקיצור, עומד לעלות סרטון של טים פורטרס, אנחנו מתכננים גם לעשות על עוד משחקים. אם יש לכם בקשות, רק תודיעו לנו. עוד פעם, תודה רבה לפרדקס, פדקס, על הלוגו שהוא הכין לנו. תודה רבה. תנו לייק אם אהבתם וסאב אם הייתם רוצים לראות עוד, וניפגש בסרטון הבא. אשריכם צדיקים. יאללה ביי.